יש אבחון ממוקשר. זה מכשיר שמחברים לרגל וליד. ברק שעל, ועושה כמו סריקה של הגוף. הגיע לנו הביתה, פעם הגיע לפה, אני אתן לך טלפון שאתה תרשי את הפרסום עכשיו של מישהו שקוראים לו דוקטור מישהו להגיד בן שלך היה ציפור מפטרייתי או פטרייתי? איך הוא מורה את משחות? צריך לשאף את הציפור שאתה גודל עבור. למה ברגע שציפור הוא גודלת ואת שמה משחות זה כבר לא עוזר כי בטרת נמצאת מי ככה עכשיו גדל הוא קצת, אז לא יודע, בטח כבר לא מפחד כל פעם, אבל את גוזרת אותו קצת. אפשר לעשות בהזמנה, יכולים לבנות לך. יש לי פינה ליד הדלת. מקרגרס יכולים לעשות. לא, יש לי פינה כזה, כאילו כפישה לחדר, שזה כבר מקום כזה, כאילו מוכן לארון. אני לא יכולה לשים שם דלת.
характер. Вот тогда.